כמעט הרגתי כמה פעמים בידיים שלי מתוך שינה. אני משתין בלילה, אני מפחד, אני לא ישן בחדר. אם אני לא שותה בקבוק הרג ביום, אני לא עולה לישון. אני RPG עובר לי בראש עכשיו. עכשיו אני מדבר איתכם RPG יריות, אני בתוך הדיני נלחם. אני בתוך הדיני מריח את הריח של הגופות. אני אוסף את הבשורים בידיים שלי, איפה אתם? אתם מדברים פה על הנכים החדשים שאתם בינתיים, הנכים שיושבים פה, ועוד עשרות מופקרים, אני מדבר עליי, אוקיי? עליו. מופקרים, וסליחה שאני אומר את זה בצורה כזאת בוטה, הדם שלנו, שהדם הנפשי, זה על כל אחד שאמור לטפל. אתן לך דוגמה, אני הפכתי להיות אלכוהוליסט, אני הפכתי להיות עני, בחובות שלי מעלה מ-800,000 שקל. אני מעוקד מכל הכיוונים. למה לא תיקחו את האחריות הזאת, כל אחד ואחד מכם, תוציא אותי ואותו מכל הזבל שנכנסנו לה בתקופה הזאת.